הוא לא כותב שיש חובלים של ארץ ישראל, חובלים של ארץ ישראל וחובלים של חו"ל. אפשר להסביר את הדבר הזה? כי לא... כן. אני לא זוכר, אני חושב שדיברנו פה על הנקודה הזאת. רבנו הארי כותב שכל מהלך העולם זה נקרא בירור הניצוצות. אתם זוכרים, דיברנו על זה. שמה זה הניצוצות? זה חיות אלוקות, זה רוחניות. רק מה? בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא בסוד שבירת הכלים הוריד את זה לקליפות, לטומאה. עכשיו, כדי לקבל חיות אלוקות, להתחבר איתה, להתקשר איתה, אדם צריך לעבור דרך הקליפה שעוטפת אותה. החובלים זה נקרא השיגים. זה הפסולת שמגיפה את החיות אלוקות. אז אני אומר, תמיד בארץ ישראל יש חובלים, שימו לב, יש חובלים של ארץ ישראל ויש חובלים של חוץ לארץ. החובלים של ארץ ישראל תמיד יהיו יותר מצד הקדושה. למרות ש... אפילו שזה גם זה פסולת. גם זה פסולת, חייב להיות. כי זה עולם הבחירה. אם לא היה פסולת, לא היה בחירה. אמר בן אמר שזה שהמחלוקת, הם חובלים זה לזה והם נעימים זה לזה. נכון, כן. אז הבן שם אומר, הוא אומר את המאפיין, את אחד האפיונים הגדולים של החובלים של חוץ לארץ, את השיגים של חוץ לארץ, ששם יש הרבה יותר מחלוקות. מצד השיגים עצמם. השיגים עצמם יגרמו שיהיה הרבה יותר מחלוקות, הרבה יותר שלא לשמה. ארץ ישראל מסוגלת לשמה. ככל שהמקום הוא יותר של קדושה, אז הוא עצמו ממתיק את השיגים. המקום עצמו פועל לזה. למשל, כמו שכתוב בין חוץ לארץ לארץ ישראל, כתוב ככה בין ארץ ישראל לירושלים. שירושלים זה שיגים אחרים. עכשיו לפני הגאולה, בכל זה מתערבב עוד משהו. זה קודם כל זה נכון, קודם כל זה עדיין קיים. אבל מה הקושי הגדול של הבירור לפני הגאולה? שמצד אחד עולים ניצוצות מאוד מאוד גבוהים, מאוד גבוהים, זה נקרא שברי כלים שנפלו עמוק עמוק, מי שזוכה לקבל אותם, לברר אותם, להגיע אליהם, אז הוא זוכה לדעת גדולה מאוד. וברוך השם רואים את זה הרבה שזה קורה. אבל מצד שני, מי שנופל בשיגים, גם ככל שהניצוצות הם עצמם, הרוחניות יותר גבוהה, ככה גם השיגים יותר קשים. לכן נופלים לשיגונות מאוד קשים של העולם הזה. כאילו אין פה, לאט לאט אין דרך ביניים. או כולו חייב. בדיוק, או כולו חייב או כולו זכאי. יש לפעמים, צריך לדעת את זה, לפעמים, צריך להגיד לבן אדם, אין ברירה. אתה, בגלל הבירוש שיש לו בשיגים, לפעמים צריך להגיד לו, תשמע, אין ברירה. תסכים למות, תתאבד. כי אחרת הוא לא יצטרך לברר את השיגים. אין לנו מקרה כזה, אמרתי למישהו, אמרתי לו, תראה, תסכים בדעתך. כי ראינו, הוא אדם אמיתי, פתוח. אמר, זה כל רגע ורגע, כל יום ויום, עוברים עליו שיגונות מטורפים. אבל מצד שני הוא גם נשמה קדושה, רואים את הרצונות שלו. אמרתי לו, תקבל על עצמך שאתה מוכן למות. אז תמות בעולם הזה, תמסור את הנפש בעולם הזה. לפעמים, לא מתביד, אבל לפעמים אין ברירה. מי שגם יכול לשמוע את זה, כאילו, לא כולם יכולים קיימן, כאילו, לקבל את זה. לכן, אחד העצות, אבל כן הלכה למעשה, שהרבנו ארי כותב בשאר הכוונות, זה לכוון על עצמו ארבע מיטות בית דין. זה מועיל מאוד מאוד. בבירור השיגים, אדם מקבל עצמו ארבע מיטות בית דין ומצייר בדעתו. לא חייב את כל, לא תמיד את כל הארבע, אבל שיצייר על עצמו שזה, שהורגים אותו והוא מוכן לקבל את זה. גם להיכנס בעומק המחשבה לפי שלא יפגע באדם. אבל אז הרבנו ארי אומר שזה לשון יוצא דופן. הוא אומר, גם אם רבו עצמותיו וגברו עד מאוד, ואין בו מעשים טובים, על ידי הכוונה הזאת התכפרו כל עוונותיו. אבל הוא חייב לכוון את השמות של ארבע מיטות? אם הוא, או שהוא יספיק שגיד ארבע מיטות בדין? אם זה מבלבל אותו, שלא יכוון.